יאיר, כן. סיבוב שני. כן. אוקיי, אני מקווה שהחיבור שלי לאינטרנט הוא טוב, שנייה. לא הכי טוב, בינוני. אוקיי. עכשיו בסדר. אז ככה, שתי נקודות. אני מסכים עם יואב שהמצב היום דומה למצב באינתיפאדה הראשונה, אני גם חשבתי על זה היום. איראן פשוט התחלפה לעיראק, אפשר להגיד. מה שמוביל אותנו למסקנה, אגב, בהקשר לפעולה מול איראן, שאין ברירה אלא לחסל את כל משמרות המהפכה. זאת אומרת, משמרות המהפכה הן לא גורם מעוד באיראן. כמה הם? 10, 20, 30, 40 אלף איש? הרבה יותר. יש לך גם את הבסיג' שזה הכוחות היותר מיליציונים, שזה כבר לפחות חצי מיליון. כן, אני מדבר על ההנהגה. כאילו... יש להם כלכלה משלהם, הם זה חולשים על נכון. עשרות מיליארדים, אז זה יותר מדי כסף מכדי שיחסלו אותם. הבנתי. בכל מקרה, אם 40 אלף, אפשר לחסל אותם, הוכחנו שאנחנו יכולים. כן, בין 100 ל-200 אלף איש. אז טוב. שאלה אם אפשר לחסל את ההנהגה הזאת, אם אפשר לעקר את הכוח של משמרות המהפכה. זה כנראה תהיה התגובה הנורמטיבית היחידה. אם אתה פוגע במאגרי הנפט, אתה לא בהכרח יוצא מזה טוב, למרות שזה יכול לפעול טוב דווקא. יראו שישראל סוס משוגע, וצריך לעצור אותו ולשלם מחיר כדי לעצור אותו, וזה אומר שישראל דווקא תוכל לסחוט את זה בעצם. במרכאות, ישראל תהפוך לטרוריסטית לשם שינוי, בקטע טוב דווקא. זה א', ב', אם אתה פוגע במתקני הגרעין, אני חושב שזה עדיין לא על השולחן, ואולי בצדק בשלב הזה, כי אין לנו גם את היכולות האלה. מה שהמועמד הרפובליקני, טראמפ, אמר השבוע, זה חדשות טובות. זה גם מראה שאמריקה יכולה לתקוף בלי להסתכן. אמריקה יכולה להשמיד את תוכנית הגרעין של איראן בחמש דקות. זו האמת, כאילו, צריך להגיד את זה. אבל המטוסים האמריקאים כרגע הם כמו המטוסים האמריקאים באושוויץ. הם לא רוצים לעשות את זה. הם לא רוצים להשמיד את... המטוסים אולי רוצים. הפיקול לא רוצה. סליחה? המטוסים אולי רוצים. כן. אבל לכן, זאת אומרת, מתקני הנפט זה לא רעיון טוב כרגע, כי זה ייצור על ישראל לחץ מדיני, כי שוב, זה יכול לפעול הפוך, כן? החות'ים השיגו הרבה עם הלחץ שלהם על הנפט, וגם האיראנים בעצם. זה מצד אחד. מצד שני, מתקפה על הגרעין היא בלתי אופרטיבית. אין לישראל פצצות שחודרות 100 מטר לתוך האדמה, מבעד לבטון כנראה. הוכחנו בבהירות את ההפך. זה לא היה 100 מטר. קרוב לזה. זה גם לא קרוב ל-100 מטר. זה היה אולי 40 מטר, 30 מטר. אנחנו מדברים פה על פצצות שיש רק לארצות הברית, אולי לרוסיה, אולי לסין. פצצות מאוד... אין לנו מטוסים בכלל להזיז כאלה פצצות. לפי מה שאני מבין, זה פצצות ששוקלות 4-5 טון. זה לא הבעיה, זה האורך שלהם. כן, 6 מטר, 6 מטר. זאת אומרת, אין לנו מפציצים, אני לא מבין למה אין לנו מפציצים. אנחנו כבר 20 שנה ידענו שהאיראנים מבשלים קדרה, ואין לנו bombers. We just don't have bombers. שזה די מצחיק בעיניי, אבל בסדר. אני למדתי לא להטיל ספק יותר. אני אומר בהומור, כבר השיקול של הפיקוד הגבוה, כי הם הפתיעו אותי מאוד בלבנון, אז סתם, אבל באמת שאין לנו את היכולת הזאת לחסל את מתקני הגרעין באופן קונבנציונלי של פצצות, אז השאלה היא מה יש לנו? זאת אומרת, השאלה הגדולה היא, האם הממשלה הישראלית כרגע, אנחנו הסתובבנו שנה, באימה,
ממה שיש לחיזבאללה, וגילינו שתוך חודש אנחנו יכולים לצמצם להם את הטילים ב-60% ולערוף להם את הראש לכל ההנהגה. אוקיי, האם לישראל, זו השאלה, האם לישראל יש יכולות דומות לגבי איראן? אני בספק, אבל למדתי להיות צנוע. זאת אומרת, ולכן אני חושב, מה שטוב לחיזבאללה, טוב לאיראן. אם החלטתם שזו הדרך, אז מה רע? דבר נוסף, אזרבייג'אן. נכון, אזרבייג'אן נוטה קצת לכיוון רוסיה בתקופה האחרונה, גם גרוזיה האמת, כל האזור הזה האמת. חוזר לידיים רוסיות, ארמניה כמובן, תמיד הייתה. אף פעם לא עניין אותם האמריקאים. ועדיין, בעבר היו דיבורים על זה שאזרבייג'אן תשמש כבסיס. צריך לראות העניין הזה. טוב, דבר אחרון. 5 דקות, תזכרו, כן. סליחה, כן. אז תסיים. לא, אז אני אומר, דבר אחרון, צריך גם לחשוב על פשיטה של כוח מיוחד. זאת אומרת, האם כוח מיוחד יכול להשתלט על איראן עכשיו? האם כוח ישראלי, אני יודע שזה נשמע כמו סרט, אבל כבר ראינו דברים שנשמעים כמו סרט, האם אפשר להפיל 2,000-3,000 חיילי חי"ר, הטובים שבטובים שבטובים, האם זה יהיה יעיל? אני יודע, יואב צוחק. האם זה יהיה יעיל מה הם להכניס יאכלו אחרי שבוע? לכמה מוקדים? יכול להיות שזה משימת התאבדות. אנחנו ניתן להם דרך מילוט, 10% סיכוי שרידה. האם זה אפשרות שהם ישתלטו? האם הכוח שם מרוכז מספיק? אם הוא מספיק מרוכז, לדעתי הוא לא, לכן זה לא משימה ריאלית. אבל בהינתן וכוח המשילותי שם מרוכז ב-3, 4, 5 בניינים, זה, תשמע, מצד שלישי, ודבר אחרון, כמו שיואב הראה שבוע שעבר, חצי עיראק זה, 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 זה איראן כבר. יש להם שם אין ספור נשק, אין ספור תשתיות, אין ספור לוגיסטיקה, מפעלים. It's a behemoth. לפני יומיים. So, אגב, מה שאמרתי על זה, זה פרופוזיציה, זה לא המלצה. זה סתם, אני ככה זרקתי. פרופוזיציה של דלטה פורס עם צ'אק נוריס. אבל כנראה שלפעמים המציאות עולה גם על הדמיון, אז טוב, בוא אני זורק את עצמכם. בוא נעצור. ירון. קודם כל אני רוצה לענות לאיזושהי תגובה שהייתה לסרטון קודם קודם שעשינו, ובעצם תקפו אותי בצורה פוליטית ואמרו שאני כאילו בגוש השמאל, שאני מסתכל על האפשרות שיהיה פה פתרון מדיני. לא, אז המליצו באחת התגובות שתעבור לערוץ 12. זו הייתה עוד תגובה, כן. אז בעצם אני מנסה להקיף את התמונה מכל הצדדים. מבחינה אחת, זו מלחמת אחרית הימים. מבחינה שנייה, במציאות יכול להיות, ואני אקבל בשמחה אם זה ייגמר בהסכם. אז מי שרוצה שלום, שיתכונן למלחמה, נכון? זה טוב. אז כן, אני רוצה שלום, אבל אני מתכונן למלחמה. אז אני לא חושב שערוץ 12 הוא מקום בשבילי. אני מאוד אוהב להופיע אצל אורי. אני חושב שאנחנו מהווים בעצמנו ערוץ בפני עצמו, שאולי אפילו יעתיקו אותנו באופן שבו אתה עושה את זה. אז כן, אם אפשר להאט את המלחמה אפילו בהסכמים קטנים, ולאפשר לנו מרווח זמן, עוד מעט אני אתייחס לזה שאביתר אומר שהזמן פועל, בתוכנית קודמת שהזמן פועל נגדנו. הזמן פועל נגדנו, אבל זמן הוא גם דבר שאתה יכול לנצל. למה אני אומר שאפשר לנצל זמן ואיך אפשר לנצל את הזמן? בעצם הטכנולוגיה מתקדמת, ולנו יש יכולות טכנולוגיות ותעשייתיות, שיכול להיות שאם אנחנו נחכה מספיק, והאויב הוא זה שישיק נשקים מסוימים, יהיה לנו יותר נוח פתאום. זה, אני מאמין שאנשים שנמצאים בתעשייה הבינו מה אמרתי. אז הזמן הוא לא בהכרח לרעתך, וכשאתם מדברים על זה שהצבא גרוע או היה גרוע, אתם יודעים שאני זה שתמיד אומר שהצבא תפקד בסדר גמור, אנחנו 4-5 דורות של לוחמים, וזה בא לידי ביטוי בהכל. אבל גם הצבאות האחרים גרועים. זאת אומרת, לצבאות האחרים, גם לחיזבאללה יש נטייה להיות מרושל, וגם לחמאס יש נטייה להיות מרושל, ולהשאיר מאחור רמזים, וללכת לא חשופים.
אז זה, זה, זה דו צדדי, ובעצם החיילים צריכים לנצל את, את הצד הגרוע ואת המכשלות ואת הכישלונות של הצד השני. יואב אמר שהאוכלוסייה עשויה בעתיד להתייצב מאחורי השלטון באיראן, אם אנחנו נהיה תוקפנים, וזה נכון, יש פה מלחמה על התעמולה. ואני מעריך שרוב האוכלוסייה הם אידיוטים שימשיים. אני לא מבייש להגיד את זה, כי הם לא יבינו מה אמרתי. ומאחר ורוב האוכלוסייה הם אידיוטים שימושיים, 60-70% מהאוכלוסייה, אפילו 60-70% ממני הוא אידיוט שימושי, כי יש תחומים שאני מתעניין בהם, ויש תחומים שבהם אני פשוט זורם ממה שיש. אז ככל שהאוכלוסייה פחות משכילה, האחוז עוד עולה. אז זה נכון, אתה מנסה לייצר איזושהי תמונת מציאות, אבל זה בהינתן יש לך גישה לאמצעי התעמולה המקומיים, ויש פה מאבק עולמי, גם אילון מאסק שותף במאבק הזה, אם כן לצנזר או לא לצנזר, וגם אנחנו חוסמים את שידורים של אל ג'זירה, כי הם פונים ל-70% שבתוכנו, שאפשר לשנות את תפיסת העולם שלו. אלכס אומר שצריך לכבוש את קו הפסגות כדי להתמודד עם נונטט, והוא ציין נושא של הרפה, אני רוצה קצת להבהיר מקצת הניסיון שיש לי והתקרות עם לבנון. האזור שעכשיו מתעסקים איתו דרום לבנון הוא די דומה לגליל. הצד המזרחי של דרום לבנון הוא כבר מתחיל להיות הררי, יותר דומה לחרמון, ומשם מפרסים שתי רכסים מאוד מאוד גדולים. רכס הלבנון ורכס מול הלבנון. רכס מול הלבנון, חלקו בצד הסורי, חלקו בצד הלבנוני, אבל זה לא על קו פרש, הרכס. בעצם סוריה קצת מעבר לרכס לכיוון לבנון באזור מסוים, ולבנון מעבר לרכס באזור מסוים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לנוע על הרכס הגבוה ביותר והשולט ביותר, אנחנו מתעסקים בהכרח עם סוריה. לגבי הנושא הזה של הרפל, תכף אני מדבר איתי גם על, על איך שאתה מתאר, למה לא עושים את זה כמו שצריך את המלחמה. הרפל הוא באמת משהו שלא פגשו בעזה. וכשאתה מפעיל רחפנים בערפל, יש לזה משמעות. והם נכנסו לשם, והרפל כנראה פעל לטובת האויב. לא בהכרח האויב ידע זאת מראש. יכול להיות שנתקלנו בבעיה, שחשבנו שיהיה פתרון. יכול להיות שרצו להכניס כוח רחפנים, ואופ, פתאום עכשיו אי אפשר, והכוח נתקע בלי אותו סיוע אווירי מקומי, שהיה פותר לו את הבעיה. אבל הכוח הזה לא יכול לעבוד בגלל הערפל, וזה דבר שמאוד אופייני ללחמה בדרום לבנון, באזור המזרחי ובעונה הזאת של השנה. כלומר צפוי. וכן, היה צפוי. אם היו מביאים לשם כמה אנשים שנלחמו שם, היו אומרים להם, תיזהרו, תכף בערפל, בשעות האלה של ערפל. יכול להיות שהיו צריכים מקם חיר פשוט אחד בגזרה, וזה היה נמנע. לא נכנסים, וזהו. למה לא נכנסים? אפשר להיכנס עם מקם חיר. עם קשת? כן, קשת. בסדר, כל האמצעים האלה נמצאים עכשיו, צהל נכנס למערכה חדשה, והוא עובר איזשהו תהליך של כניסה. זה מה שאומר דובר צהל. תהליך שאתה פוגש את האויב. זה מה שאומר דובר צהל, אני לא מאמין לאף מילה שלו. בסדר, ויתר, תן לי רגע להמשיך. קצת קשה בלבנון לפרוס את הכוחות, כמו שאלכס מתאר את זה, ממש כאילו זה על דף דו-ממדי. אתה מאוד תלוי בצירים הקיימים. בדרך מפרים לך כפרים וצמתים ואזורים מיושבים או לא מיושבים. אתה כולך תלוי בתחסית. כולך תלוי בתחסית. אתה צריך להגיע לאיזשהו מקום, אתה צריך להגיע דרך ציר. אתה רוצה להגן על הציר, אתה צריך לתפוס איזה כפר. אתה רוצה לתפוס את הכפר הזה, אתה צריך להגיע לעמדה לידו. כל קרב שם הוא רלוונטי לאזור שלו. אתה לא יכול לתכנן את הקרבות בכלל, אם אתה לא מתכנן ספציפית לכביש הספציפי הזה, והרעיון שלך ש... וזה לא קרה? לא עשו תוכניות ספציפיות ללבנון? לא יודע, זה גילוי חדש שהקרב תלוי בתחסית. כן, אבל זה אחד הדברים ששונים מעזה בצורה דרמטית. שבעזה אתה... התבנית שונה, התבנית שונה. אבל בסך הכל זה א' ב' של מלחמה. סעיף הראשון, סעיף אחד הסעיפים הראשונים... אביתר, יהיה לך זמן. אביתר, יהיה לך זמן. קרקע. תן לי, תעשה לי טובה. אם יש לך משהו קטן, תזרוק אותו באמצע, אבל אם אתה פותח פרשה, אז תן לי את הזמן. שוב,
שמה התחסית היא אחרת מעזה, המזג אוויר אחר מעזה, ואם המפקדים אומרים, התאמנו בעזה ואנחנו מפרשים בלבנון, הנה ההוכחה שלא התכוננתם ללבנון. אבל תכף הם יעברו את המשבר הזה, את הטעות המסוימת הזאת, והמשיכו הלאה, פגשו באויב, כן. די, אביתר, נו, אני עכשיו... תן לו להמשיך ואל תתראה. תן לי, גם ככה 5 דקות זה זמן קצר לעבור על הכל. אין לי ספק שהכתב"מים יהוו משנה משחק בלבנון, היכולת שלנו ושלהם, ובגלל זה אני אומר כמה שאנחנו נכניס לשם יותר יכולת, וכמה שהם יכניסו יותר יכולת, ככה אנחנו נלך ונעלה ונתחזק עליהם, ובעיקר צריך ללמוד להגן מכתב"מים, עשיתי פה איזה, טוב זה לא לעכשיו, להגן מכתב"מים צריך ללמד את החיילים גם להגן לכתב"מים הם בעצמם, וטנדרים, אני חוזר על מה שאתה אומר, טנדרים, אני מסכים איתך, כלים קטנים ומהירים בצירים האלה ובאזורים האלה הופכים את התמונה, זה נראה הפוך לאנשים, כאילו הכלים האלה לא מוגנים, גם אתה אמרת את זה על תמונות שראית האמרים נוסעים בלי דלתות, אבל זה בדיוק העניין, אם האמרים האלה נוסעים במרחקים סבירים, שומרים על משמעת, טוב, נתקעת. איפה אתה? אלכסנדר, קח את הפיקוד. 2-3. כן. אז תזכורות לאביתר, הנה בדקתי. אוי, לא. קו מז'ינו, עוד במאי. הצבא הגרמני הסתער עליו חזיתית בשש מקומות, ובכל השישה הוא הצליח לפרוץ אותו לעומק. כלומר, כל הדרך אחורה, לתוך הרי אבוז' שמאחוריו, וכבש ערים כמו שטרסבורג. אז זה שהוא היה סופר דופר מבצר, שמבצר וזדיצר, הם פרצו אותו בהסתערות חזיתית בשש מקומות. זה הקו מז'ינו. זה עמדה לא נוחה לקונספציה. לא, אבל אתה, אלכסנדר, חבל לזמן. כן. לגבי חבלה במתקני הגרעין, אני אזכיר שלפני, לא נתנו לנו תאריך מדויק, אבל במתקן בנתנז, היה מבצע דומה למבצע הביפרים, שבו הכניסו חומרי נפץ לתוך הבלטות ברצפה של אולם הצנטריפוגות, ופיצצו אותו, בגלל שזה היה בעומק, לא הייתה דליפה גרעינית. לגבי איך לפרק את המשטר האיראני ישר ועל המקום, כן לעשות דליפה גרעינית, הרבה מאוד, נו, מהבחינה הצבאית, אתם כולכם אומרים שזה מבצע ארצב 19, עירה לצבא הסובייטי שהוא לא יכול להתמודד עם לוחמה אלקטרונית מודרנית, אבל מה שאזרחית פירק את המדינה, הרבה אנשים אומרים שזה היה אסון צ'רנוביל, אז למה שלא נארגן להם אסון צ'רנוביל, ורצוי כמה מהם במקביל באיראן, כדי ככה, אני זוכר שיש איזה קור גרעיני קטן בדיוק באמצע טהרן, יש עוד אחד ליד קום, הנה, יש להם את העיר הקדושה שלהם, בוא נעשה אותה בלתי ראויה למגורים, נגרום לזה לראות כתאונה, לא חסר שם האידיוטים שיעשו את התאונה הזאת, פשוט צריך לדאוג שזה ידלוף מהאזור התת-קרקעי לפני השטח. הנזק לא יהיה כזה חמור, קצת אנשים ימותו מסרטן, זה בריא להם, ובזאת אפשר יהיה להתניע תהליכים שיפרקו את המשטר האיראני. הכור הגרעיני הזה הוא בטהרן או על יד טהרן? כור של האוניברסיטה, עד כמה שאני זוכר. אני לא מכיר את כל מתקני הגרעין שלהם בעל פה, אבל יש אחד בתוך טהרן. כן. ולגבי אוקראינה, ממשיכים השטויות. כל התרגיל של הפלישה לקורסק היה, כמו שאמרתי מהיום הראשון, שטות מוחלטת. ביזיון מביך וכישלון נוראי. תכננו אותו כנטו מבצע של תעמולת בחירות עבור האמריקאים. הנה אנחנו ניכנס ונכבוש שטח, והנה הרוסים ייבהלו מזה. אז הרוסים כמובן לא נבהלו מזה.
הרוסים להפך מאיצים את ההתקדמות שלהם בכל הגזרות. אני זוכר בתוכנית של אורי היינו מדברים על התקדמו 100 מטר פה, 300 מטר שם. שלשום היה את ההתקדמות הכי מהירה של 6.5 קילומטר בגזרה מסוימת. הצבא הרוסי, מפקדי האוגדות והחטיבות הכושלים לאט לאט מוחלפים, או לפחות לומדים מהטעויות שלהם, ואז אנחנו רואים שכאשר הצבא הרוסי שהמטרה האסטרטגית שלו היה צומת הלוגיסטי פוקרובסק, והוא רואה שנשלחו תגבורות גדולות כדי לבלום את ההתקדמות לפוקרובסק, פשוט מחליט להחליף את התוכניות שלו ולהתקדם לעיירה היחסית חשובה קורחובו, ואליה הוא מתקדם עוד הפעם משלושה כיוונים, בגזרת קופיאנסק, שם פשוט הייתה בריחה בסדר גודל חטיבתי של האוקראינים, הצבא הרוסי הגיע, שם ראש גשר על הנהר שעובר שם, נהר אוסקול, שיהווה התקדמות מאוד משמעותית. בגזרת טרייצק טעיתי בתחזית שלי שהיא טיפול די מהר, היא מחזיקה יפה. יש שם גבעה ומאחוריה עוד גבעה, אז שם העסק לא זז, אבל ב-12 כיוונים שונים הצבא הרוסי מתקדם ומתקדם בהצלחה יתרה. שר הביטחון החדש שלהם מבין עם כל יום שעובר שהמלחמה העיקרית זה נגד גנרלים מושחתים, והוא ממשיך בקצב של פעם בשבוע לקחת גנרל לזרוק אותו לכלא. אני מאוד ממליץ גם לנו להתחיל עם זה. מהר מאוד ייפטרו רוב הבעיות שלנו. טוב, זה סיפור אישי, לא נזכיר. לגבי ארצות הברית, עוד הפעם, יש להם את הסיפור של שביתת הנמלים שבה פשוט שילמו שוחד לקומוניסט. שילמו שוחד לקומוניסט המרושע שגר בבית עם 16 חדרי שינה ונוהג בבנטלי, ומספר איך הוא מכיר את מצוקת הפועל הפשוט בנמלים. יש שם את ההוריקן שבו נחשפו משלוש מקורות מידע שונים שהממשל הפדרלי של ארצות הברית בכוונה לא רק שהוא לא שולח סיוע לאנשים, אלא הוא מפעיל את כוחות המשטרה ומכבי האש בשטח להפריע למאמצי חילוץ. יש שם אנשים עם מסוק פרטי או מטוס פרטי או אפילו רחפן שעוזרים לאנשים שנתקעו בשיטפונות, והמשטרה מאיימת עליהם במאסרים אם הם ימשיכו לעזור לאנשים. זה רמת הקומוניזם שאליה הידרדרה ארצות הברית. הסיבה היא כמובן שהאנשים האלה מאזור מאוד שמרני צפויים להצביע בבחירות לדונלד טראמפ, והם רוצים שהעיירות שלהם יישארו הרוסות כדי לנסות להטות את תוצאות הבחירות. כלומר, רמת הנואשות של המפלגה הדמוקרטית עד כדי כך גבוהה. גם עניין חשוב שלא הזכרנו באימות הטלוויזיוני בין ונס לוולץ. ג'י די ונס אמר במפורש, אחרי שמגישת החדשות שקרה בבירור, שכל מה שצריך כדי להפוך למהגר עם סטטוס זמני בארצות הברית, זה להיכנס למדינה, להירשם באפליקציה, ואז הם מקבלים תאריך בדיון בבית משפט לענייני הגירה, עם תאריך של 20 שנה קדימה. זה כל מי שרצה ככה לברוח לארצות הברית. אני ממליץ לכל צופינו בעזה ויהודה ושומרון, הלא יהודים, פשוט תעשו כמו ההיטיאנים, כנסו לארצות הברית באיזושהי דרך, תירשמו באפליקציה, וגם אתם יכולים להיות תושבי ארצות הברית לעשורים הקרובים. טוב, 5 דקות עברו כבר. יואב, בבקשה, 5 דקות. אוקיי, okay. לגבי ברית המועצות, מה שמוטט אותה זה שהמודל העסקי הנחוש שלה, האידיאולוגיה שלה, שעתירת המעל התמוטט, בגלל זה היה גלסנוסט, בגלל זה היה פרסטרויקה. זה התמוטט עוד בשנות ה-70, מה שפורק את המדינה, את מנגנוני הביטחון והדיכוי של המדינה,
זה היה צ'רנוביל, כמו שהמודל של צפון קוריאה התמוטט מזמן, אבל היא עדיין קיימת. בצפון קוריאה יש לך 700 מכרות, יש להם המודל העסקי שלהם הוא עדיין קיים, ורוסיה גם צמודה לשאר אירופה. וגם התכנון הוא אחר, כי את התעשייה העבירו מהמערב למזרח, וצפון קוריאה למעשה מספקת עופרות לסין ולדרום קוריאה. ורק בשנות ה-80 המחשוב באמת חדר לכל חור, בכמות גדולה, לא רק באופן עקרוני. רק ב-78 נהיה לך קו ייצור רובוטי ראשון למכוניות מפיאט, אוקיי? ורק ב-78 המציאו את הספרדשיט, אז לקח זמן. והטיימינג של התמוטטות ברית המועצות הוא מדויק לפריסה של המחשב האישי ויישומיו והרובוטיקה בהתאם. עכשיו, הנושא של לגרום זיהום גרעיני זה פשעים נגד האנושות, ובזמן, לטווח הארוך זה חמור מאוד, תעסק עם העמים המגוונים באיראן בצורה הזאת, אני נגד. מחיר הניצחון. לא, שום, זה לא ניצחון, זה הפסד וזה קשקוש, ועוד פעם, ישראל היא כנימה ואיראן זה אזור גדול, ואתה רק מעיד על ייאוש. עכשיו, לגבי קו מז'ינו, אני כל הזמן שואל איפה היה חיל האוויר הצרפתי. היו שנים שחשבתי שלא היה להם חיל אוויר, מסתבר שהיה להם טיפה חיל אוויר, הם לא ממש הכינו חיל אוויר ולא ממש הפעילו חיל אוויר. אין לי ספק שהייתה כוריאוגרפיה, כי צרפת היא ברד בסקט המערבי, אוקראינה היא ברד בסקט המזרחי, ונתנו לגרמנים לכבוש את שניהם כדי להוריד את הקומינטרן. זה מה שהיה, הקומינטרן זה לפני הקפלניסטים, יותר גדול ויותר רצחני. עכשיו, טנדרים בארצות הברית, ראיתי לפני איזה חודשיים, שלושה, יש משבר בשוק הזה, אנשים לא קונים כי אין להם כסף. יש המון סחורה שאתה יכול לבוא ולאסוף, גם חדשים וגם משומשים, באלפים, בעשרות אלפים, אין שום יש בעיה. יש לנו בארץ בליסינג כמה מאות, ויספיק. בסדר. יש אפילו איזה חוק ישן שאפשר להחרים רכיבי 4x4 לצורכי הצבא בזמן מלחמה. לא הורידו אותו מספר החוקים עד כמה שאני יודע. בסדר, הבעיה שרכב מגויס, א', אף אחד לא ייתן לתת לך אותו, ואין לך מי שיתחזק אותו, אני מכיר את הנושא אישית, זה בעיה. עכשיו, ולפעמים הפתרון הכמותי בדברים האלה הוא גם שווה לשקול. עכשיו, כמובן אפשר להוסיף להם לוחות מיגון של פלסן, ואפשר להוסיף עליהם צריכוני מצלמה, לראות אם מתקרבים כטב"מים או נונטט, פחות סאגרים בלבנון בשנות ה-90, יתקן אותי ירון אם אני טועה, הסיפורים ששמעתי, היו רואים את הסאגר מגיע, עוצרים את הנגמש ופרוקים. ג'חריניקים גם לא רצו בחיות בנגמש בימי ה-13. אז זה חלק מהסיפור, דברים שאפשר לעשות. לגבי מה עושים הלאה, שוב נזכיר, עזה ייקח עוד שנתיים לגמור שמה, ויש עוד הרבה מקומות, הנערה היזידית שמצאו אותה אחרי 10 שנים שאנסו אותה, יש עוד את השכונה הקטרית, ויש עוד הרבה מקומות ברפיח והרבה מקומות אחרים, שהחבר'ה שלנו עוד לא נכנסו, והצורך הוא גדול, כי מדובר במערכת גדולה מאוד, זה גם יכול להוביל למצרים, וכמו ש-PDD גילה, וכמו שכולנו ידענו הרבה שנים, כל הסיפור הזה עם הילדים וכו' הוא ענק, וחמאס כידוע הוא עתודה, כוח עתודה של אל-קאידה, ערבים סונים, במימון אמריקאי, הכשרה אמריקאית, ציוד אמריקאי. זה אחת הסיבות שהאמריקאים לא מתלהבים שהחמאס ימוגר, ושהרשות הפלסטינית תמוגר, אבל אין ברירה. לגמרי אין ברירה. לגבי מה שקורה בתוך לבנון, החלקים הדרוזים, מה שראיתי, הם בעיקר מדרום לביירות, והנוצרים בעיקר מצפון לביירות. כמעט כל הדרום והמזרח המרכזי הם שיעים, שזה אומר שלצהל יש שם בעיה דמוגרפית קשה, שזה אומר שיהיה הרבה מה לתחון והרבה מה להזיז. ושוב פעם מערך חשיבה ארוכת טווח 30, 55 שנה בערך, שהם נדחפים לשם, הם לא היו שם שהצרפתים עזבו.
וזה עוד הפעם מראה על חשיבה קצרת טווח, אם בכלל, מצידה של ישראל ומצידו של המערב. צרפת, שהייתה מהחלטת 1701 אמורה להיות הבטוחה של ישראל בדרום, היא מדינה ערבית, מוסלמית, ומקרון לא מוכר נשק לישראל. אני לא יודע למה ישראל צריכה לקנות נשק מאירופה או מבריטניה, זה בכלל לא ברור לי. זה נראה לי דבר שכבר לפני שנה היה צריך בתוכנית סדורה לבטל את כל התלויות האלה, אם לא economy קודם of לכן. scale. בבקשה? economy of scale, הם מציעים מחיר קצת יותר נמוך מאשר ייצור מקומי. נו, בסדר, סקייל, סקייל, אבל יש לך גם פרמיית סיכון, נכון? יש ניהול סיכונים, אתה צבא. כל הקיום של הצבא זה ניהול סיכונים. אם אתה לא עושה ניהול סיכונים, אתה יכול לסגור את מערכת הביטחון. עכשיו, כן. וכמובן, רשות מקרקעי ישראל, שהיא לא רשות, וצריך לסגור אותה, כי היא מפלה נגד יהודים, להעביר את כל האדמות לחיילים, מיוחד קרביים. וכמובן, שצריך לחשוב מה קורה אם האיראנים כן יפגעו בתשתית האנרגיה, כמו שהם הבטיחו. זה תרחיש שהם שמו על השולחן. אנחנו כן ראינו שהם מסוגלים לפגוע מטר מהמסלולים, אז כן דיוק של 3-5 מטרים, כן יש להם את היכולת הזאת. ואם ירכזו את הטילים שלהם פעם הבאה בתוך התחנות כוח, אז השאלה, מה התברר? שאין טורבינות, ואת הטורבינות אתה צריך להביא מסימנס בגרמניה, והטורקי שעובד שם לא רוצה להכין את זה. מה יקרה הלאה? עוד פעם, בדיוק אותו ניהול סיכונים. ואם הטורבינות הם של ג'נרל אלקטריק, וקמאלה לא רוצה לתת לך אותם, מה אתה עושה? או שאתה עובר לטורבינות יפניות. זאת אומרת, מישהו במשרד האנרגיה, זה לא רק משק לשעת חירום, מישהו במשרד האנרגיה, והשרה הקודמת אל הרר לצערנו לא היה לה שום קישורים לכלום, אז צריך עכשיו ששר האנרגיה הנוכחי יהיה פחות מהנדס מערכות עם רקע בחשמל, והוא רצו אליי איזה דוקטור או פרופסור בתחום, שממוקד ומחובר עם משרד הביטחון, ולא רק בתוכניות חומש לעשור הבא, אלא במיידי. שר האנרגיה אלי כהן כרגע. טוב, יואב, בזה סיימנו. אביתר, סכם בחמש דקות, אם כי אתה בדרך כלל לוקח עוד חמש. סכם בחמש דקות פלוס חמש את הפגישה היום. טוב, נתחיל מהדוח מחקר. שהוא שנוי במחלוקת. נכון שיש שם שופטת בדימוס ופרופסור, ודוקטור נחמד מאוד, לדעתי ירו את החץ ואחר כך סימנו את המטרה. כרגיל בהרבה מחקרים במדעי החברה, בעיקר במחקרים ביקורתיים, לגבי לחימה נגד טרוריסטים. תראו, ארצות הברית נלחמת נגד החות'ים. לא השיגה כלום. אנחנו נלחמים שנה בעזה, 4 שנים ביהודה ושומרון, ומה שהשגנו, כלום. שקענו בבוץ בעזה, שקועים בבוץ ביהודה ושומרון, ועכשיו בשמחה קפצנו כדי לשקוע בבוץ הלבנוני. הדרום לבנון. עכשיו, חיזבאללה ממשיך לפעול, למרות שערפו את ראשיו. יכול להיות שזו התוכנית שלו, תוכנית המבצעית שלו, שישרה, שנוצר כאן ארגון מטריציוני, שהכוחות פועלים גם אם הצמרת איננה, לפי תוכנית סדורה שהכינו. ומי יודע? ומי יודע מה הם מכינים לנו. עכשיו, אני די אדיוט ולא מבין הרבה דברים. אמרתי שלשום, אני לא מבין למה שדות הפרג בלבנון
לא הושמדו. אני לא מבין למה, כמו שירון הציע, לא שילחו מלשון שלכת את דרום לבנון ולחשוף את זה. עכשיו תראו, קרקע, כמו שאמרתי קודם לירון, זה אחד הסעיפים הבסיסיים, כי הוא לא משתנה. אויב משתנה, כוחותינו משתנה. קרקע זה סעיף ראשי בתוכנית של מבצע, של מלחמה, של כל דבר. אם לא הבינו את התבליט, את המבנה של האזור, ואת התכסית, מה שגדל עליו, הוא קם עליו וכו' וכו' וכו', אל תבלבלו במוח, מעלתם בתפקידכם. הופתעתם שיש ערפל בדרום לבנון? לכו הביתה, או לבית סוהר. מה זה? היינו בדרום לבנון 20 שנה כמעט, 18 שנה. היינו גם לפני כן בדרום לבנון. לא הכרתם את השטח, לא הכרתם את האקלים. על מה אתם, על מי אתם עובדים? איך... לא ברור לי, והתשובה, השורה התחתונה, צה"ל מגלה נוסף לזה שהוא צבא לא לומד, הוא אנטי אינטלקטואלי, מגלה גם רשלנות בכל דבר ודבר, מתחיל מהצד המבצעי ונגמר בצד הלוגיסטי. עכשיו, עוד נושא. אמרתי קודם לירון שאני לא מאמין דובר צה"ל. אני בכלל לא מאמין לצבאות. צבאות יש להם נטייה להגזים. זאת אומרת, לספר כמה אנחנו טובים, כמה אנחנו מוצלחים, כמה אנחנו יעילים וכו' וכו' וכו'. עורבא פרח. בשנות ה-70 ישב חוקר וסיכם את דיווחי הצבא הצרפתי על השמדת לוחמי FLN, המחתרת האלג'ירית, והתברר שהסך הכל הוא בערך פי 5 מאוכלוסיית אלג'יריה. כלומר, הצבא הצרפתי, ולא רק הוא, משקר בריש גלי בדיווחיו. תקפנו 200 מטרות. אוקיי. ביידיש אומרים אוטר גזוקט. הוא אמר, אז מה אם הוא אמר? יש לו ברזלים על הכתפיים, אבל אמת אין לו בפה. עשו דרך אגב מחקר הפוך, לבדוק מה הודיע ה-FLN על השמדת חיילים צרפתיים, וגם כן הצליחו להשמיד, ה-FLN איש... הצליח להשמיד באבל פיו פי 2 או 3 מאוכלוסיית צרפת דאז. כלומר, צריך לקרוא בזהירות רבה, לא עם קומץ מלח, כמו שאומרים באנגלית, אלא ממש, הייתי אומר אפילו מתוך עוינות, את ההודעות של דוברי הצבא. הם מספרים על הצלחות, איזה הצלחות היו לצבאנו? הם, תראו, החיילים מסכנים, כשאני מדבר על הצבא, אני מדבר על הגנרלים שמנהלים את החיילים ומפקירים את חייהם. תדע כל אם עברייה, כי חיי בניה הופקרו בידי גנרל שוטה. אנחנו רואים את התוצאה. תראו, הזמן והארכיון הם האויב של השקרנים. מתגלים דברים, לא הכל, לפעמים לא כלום, אבל בסך הכל אנחנו, יש לנו
הוכחה ברורה שהצבא משקר. אני מדבר על צבאנו, שאמור להיות צבא ההגנה לישראל. וצריך באמת לראות את ההודעות שלו כפרסום חסר אמת עד שיוכח שזה אמת. לא שומעים אותך, אורי. החמש דקות עברו מזמן. סיימתי את מסעי. טוב חברים, אז תודה רבה לכם. אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה להוסיף? לא, אתה לא מוסיף משהו לתוכנית. אתה רוצה שאני אוסיף? אתה מעוניין שאני... בתגובות ביקשו שאתה תוסיף את דברך. מי ביקש? אני. משה. הנה, בבקשה. תשמע, אני, האמת היא זאת, אני כבר סיפרתי לכם, דיברנו על זה כבר, שראיינתי איזה מומחה לענייני איראן, פרופסור דן שפירא, עוד לפני ירי הטילים, ועוד לפני שחיסלו את נסראללה, ודן שפירא אמר שיש סימנים שאיראן רוצה לשנות את האסטרטגיה כלפינו. אז טוב, בוא נניח שיש סימנים, אבל מצד שני עדיין לא נוטשים אסטרטגיה. אסטרטגיה יש לה את כוח השרידות שלה. מה הטענה שלו הייתה? הטענה למה היא רוצה לעשות את זה? כי התברר לה, לפי דבריו, שהיא הייתה מעוניינת פחות או יותר סביב העוינות נגד ישראל לרכז את כל העולם המוסלמי, לא רק הערבי, המוסלמי סביבה. היא תהיה מנהיגת העולם המוסלמי בזה שהיא, אפשר להגיד, העוינת הגדולה ביותר למדינה ששולטת על הר הבית ועל המסגדים. והתברר לה שהיא לא הצליחה, היא לא הצליחה להיות מנהיגת העולם המוסלמי, והשקיעה בזה מיליארדים. אז עכשיו שחלק מהשקעותיה אנחנו הרסנו, שזה כבר אחרי השיחה איתו, אני בא ואומר שההפתעה הכי גדולה יכולה להיות, ואולי האמריקאים יודעים על זה קצת יותר מאיתנו, שיכול להיות שהיא באמת תשנה את האסטרטגיה, והיחסים בינינו ישתפרו, וזה יהיה טוב מאוד, לא רק ביחס לכל המדיניות שהייתה מאז המהפכה באיראן וההכרזה על הנשק הגרעיני, אלא זה אולי גם יביא לאיזשהו הסדר מסודר עם הערבים פה במזרח התיכון, אחרי שאיראן תחזור למצב שהייתה ביחסים איתנו, שהייתה בימי השח. מה עוד, שכל אלה, לא רק הוא, גם כל המומחים האחרים בנושא איראן, הטענה שלהם, שהעם הגר שם, שזה הרבה עממים, אבל התושבים שגרים שם, חלק גדול מהם מאוד מאוד אוהדים את ישראל ושונאים את המשטר. וכיוון שההנחה הבסיסית שאנשי המשטר יודעים את זה, אז יכול להיות שירצו גם את זה לשנות, ויכול להיות שזה מה שהולך להיות. טוב. היה עוד עניין אחד שרציתי להעלות, למעשה העליתי כבר ביום חמישי, אז אני אעלה אותו עוד פעם. פאפקוב, דיברנו על זה, או שמשהו מזה. האם אנחנו, אני מדבר עכשיו, יואב ואלכסנדר, המהנדסים פה,
האם אנחנו מסוגלים להשתלט על הטילים ולהפנות אותם אל הים ולמקומות בלתי מיושבים? מה אתם אומרים? הרושם שלי שאנחנו כנראה יש פה משהו, לא מתקבל על דעתי שהחיזבאללה יורים כל כך הרבה טילים ואף אחד מהם לא פוגע, ופתאום פתאום היום בדיר אל אסד פגע ישירות בבית. יש לך עסק עם אנשים כל כך מטומטמים וחפרים מהצד השני, שהם נגיד לא מאמינים שכדור הארץ מסתובב, אז הם מזניחים את אפקט קוריוליס והם מכוונים על הקריה והטילים נופלים בחוף הים. שלא לדבר על צריך לעשות, לכוון את הזווית עם דיוק של לא עשירית, מאית המעלה, והם אומרים, נעשה מעלה אחת הצידה, אללה יתקן את המסלול שלו. יש לך עסק עם עד כדי... עם כאלה מטומטמים, כן. אתה גלה להם הכל, אלכסנדר. ב-2014, אני זוכר, אנשים היו מעמידים את המסעית קטיושות על ג'קים, מרימים אותה כדי שהעקמומיות של הבוץ לא תפריע למשגר, ואז מכניסים את כל ה-96 טילים של 4 מסעיות בתוך שטח בגודל מגרש כדורגל, ממרחק 10-15 קילומטר, היו פוגעים בשיירת טנקים תוך כדי נסיעה לכביש. זה עם אותו הציוד, זה לא שהציוד לא טוב, זה האנשים שמפעילים אותו מטומטמים. כן, אבל אתה נותן להם הסברים עכשיו. לגבי השינוי של הטילים, הם יכולים לבנות טילים שאין דרך לשלוט בהם מרחוק, אנחנו יכולים לחבל בטילים שכן יהיה. התשובה הקצרה היא שכנראה לא, כי רוב הטילים שהם יורים עלינו הם לא מונחים, זאת אומרת, נותנים להם מראש מסלול כשהם ממריאים, ומשם זה איכות הציוד שלהם. כמו שאמרתי, עוד במלחמת העולם השנייה הגיעו לפיזור של קילומטר, עכשיו יואב אומר הם מכניסים מצליחים להכניס את זה לכמה מטרים, זה אומר שיש להם כנראה משהו הכוונה אופטית, אז רוב הסיכויים שברגע שמשגרים את הטיל הבליסטי אין כבר קשר בינו לבין המתקן השיגור שלו, אז סייבר שמייבר לא יעבוד אם אין לו אנטנה לקלוט אותות מבחוץ. אפשר להכניס אנטנות, אבל זה כבר משהו בסגנון מתקפת הביפרים. יואב, מה אתה אומר? תראה, א', הטילים שהגיעו מעיראק, יש בהם יחידת הנחיה אינרציאלית, אוקיי? אם לא הצלחת לפרוץ אותה או את מה שמשתמש בה, אז יש לך מידה רבה של חסינות. וככל שטיל נע יותר גבוה ויותר מהר, הוא פחות מושפע מחוסמים בגובה נמוך. זאת אומרת ש... זה טבע הדברים, ברגע שזה משוגר, אכלת אותה. אין מה לעשות. כל הזמן מדובר שהטילים ההם מדויקים, אז איך המדויקים האלה? אבל זה לא ירו טילים מדויקים. רגע, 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 תסלח לי, אביתר, יש תמונות של פגיעות ממש ליד המסלולים, או בין מטוסים, או בדטק. זה יכול להיות במסגרת נפם של 250 מטר. תשמע, כמו שזה נראה, זה עניין של מטרים ספורים, זה מתאים לנתונים של ה-GPS, זה לא דברים חדשים, והעניין הוא שאתה באמת צריך את הטילים האלה להשמיד בבסיסיהם. אתה צריך להשמיד את המפעלים ואת הבסיסים, וכל מה שהצביר בסיסים H3 ו-H2 ו-H1 עומד על טילו ולא פוצצו אותו, אז זה פרצה שקורית למשגר. אני סבור, קודם כל, כל הפרסומים היו שלחיזבאללה יש כמה אלפים, נניח, כמה אלפים טילים מדויקים. והפרסומים אומרים שהוא עוד לא השתמש בהם. ונשאלת השאלה מדוע? מכה שנייה. ראיתי סרטון של איש דת שי מתנגד לחיזבאללה שאומר שמי ששולט על ההפעלה של הטילים האלה זה איראן, ואיראן הגיע להסכם שכל עוד ישראל לא מפציצה ישירות בשטח איראן, אז איראן לא תרשה לחיילים שמפעילים את הטילים האלה לשגר אותם על ישראל,
ולחיזבאללה מרשים רק לשגר את הטילים הלא מדויקים, וזה הכל דגוברניאק אחד גדול. זה בדיוק תיאוריית תעודת הביטוח שדיברתי עליה, נכון, פאפקוב? כן, זה מה שהוא אמר בשידורי טלוויזיה לבנון. אני בעד העמדה של יואב, שצריך להשמיד את הטילים במקומם, ולא משנה אם הם מדויקים, לא מדויקים, או מגושמים, או זריזים וכולי. אפשר להמשיך עם המגמה הזאת ולהשמיד גם את המפעלים שמייצרים אותם, או אפילו את שדות התעופה שמעבירים דרכם. ניסינו ולא הצלחנו. מה זה לא הצלחנו? לא באמת ניסינו. היה תקיפות פעם בשבוע בסוריה. אתה נותן למטוס לנחות וללכת לאנגר ואתה מפציץ את האנגר? שלח את המטוס לקרקע. מה אתה מתאמץ בכלל? איכשהו אמרי תוריד אותו לקרקע באיראן. אני לא מדבר על מסוק, אני מדבר על מפעלי ייצור ועל שיירות טילים שנערו, ולא הצלחנו לחסוך אני לא חושב שלא הצלחנו, אני חושב ולא הצלחנו לעצור את השיירות. אני חושב שלא הצלחנו, אני חושב שלא העזנו, אני חושב שאנחנו מודדים, אנחנו עוד במחשבה שאנחנו במלחמה שבין המלחמות בתקופה ההיא, ואל תשכחו שזו מלחמה שהמשכת הרבה זמן, וזו מלחמה כמו מול מים, יש כל הזמן זרימה של נשק פנימה, ולצהל אין לגיטימציה. הוא משחק על קרדיט של לגיטימציה לדחוק את האיום עלינו כל פעם ומחדש. ובגלל זה צריך להבין, אנחנו נמצאים בפער בין הקונספט של האזרחים לגבי מה שקורה בעולם, לבין מה שקורה בעולם. והתעמולה היא חלק מהמלחמה, לגרום לך לא להגן על עצמך ולא להגיב ולהיכנע לזה שרוצים לזיין אותך. מלחמת דור חמישי. אתה לא מבין שמתקיפים אותך, ואתה לא מבין אפילו מי תוקף. אם אתה תרצה להצטדק, שם יכניסו לך עוד פעם. אז יש פה משחק שאתה מצטדק, מספר סיפור סבתא, יורה ותוכן בלי להזדהות, הוא עושה לך קונצים בלי להזדהות, אבל אתה זקוק גם לדעת הקהל, כי אתה מדינה דמוקרטית, וכל המדינות זקוקות לדעת הקהל. בסדר, יש מדינות מאוד קיצוניות ששם דעת הקהל היא אפס, אבל ברוב המדינות אי אפשר להשית על הקהל דבר שהוא לא יכול לעמוד בו. אז כולם תלויים בדעת הקהל, זה משחק סופר מלוכלך, סופר שקרני, וגם סופר מדויק. ופה היתרון שלנו, שככל שנהיה יותר מדויקים, יהיה יותר קל לנו. כי אם המטוס הזה עומד על המסלול, עם כל הנשק, ואנחנו יכולים פשוט להדליק אותו, שתהיה יבער, ויצריך את כל מערכת כיבוי האש מסביב והכל, ואנחנו עושים את זה עם מזלט, שהגיע מישראל, שבנינו איזה אחד שהוא טס, ואז הוא הופך לעוד מזלט, ועוד מזלט, ועוד מזלט, ובסוף הוא הגיע בגודל של דבורה, ובדיוק הדליק את המחל דלק. טוב, אני רוצה להוסיף אבל עוד נקודה. כן. לגבי השבעה לחודש, בכל אופן, מה קרה שהמטכ"ל לא תפקד? אז לפי לפחות הפרסומים, המטכ"ל לא תפקד כי הוא לא קיבל מידע. ולמה הוא לא קיבל מידע? כי החמאס הצליחו לחסל בשלב הראשון באמצעות כטב"מים ובאמצעות כל מיני פצצות, גם את המצלמות על העמודים וגם את מכשירי הקשר. זאת אומרת, לא היה תקשורת. מכיוון שלא היה, הצליחו לחסל את זה, ואז הם לא קיבלו מידע. מכיוון שהם לא קיבלו מידע, אז, ואחר כך גם לא קיבלו מידע מהמטה של האוגדה, כי הייתה התפרצות ישירות למטה האוגדה, אז בצורה כזאת בעצם לא היה מידע, ובלי המידע הזה אפשר להגיד, פעלו לפי התוכניות שהיו להם, כשהתוכניות שהיו להם והיה וחמישה או עשרה מחבלים יעברו את הגדר. לא היו להם תוכניות, אורי. קראו בדחיפות לצ'יקו תמיר במילואים, והוא ישב וכתב תוכניות, והתווכחו עליהם. אבל תשמע, בוא נדבר על הכנות. אתה מסתמך על תקשורת אלחוטית. מה עם גיבוי של תקשורת קווית נלן מהאוגדה לפיקוד, נלן מהפיקוד, נלן זה טלפון מנקודה לנקודה, סליחה,
נלן מהאוגדה לפיקוד, נלן מהפיקוד למטכ"ל. לא, אני מסכים איתך שכל תראה, יש כישלון מונומנטלי שהרמטכ"ל מזער אותו, של חטיבת מבצעים. היא מנהלת בפועל את הצבא, כמו שקצין אג"ם מנהל בפועל את היחידה ועושה את עבודת המטה. תראה, הלקח הוא בסך הכל שהפרימיטיבים, לפחות בשבעה לחודש, הצליחו, אפשר להגיד, להכות את המתוחכמים, או לא. את השולטים הטכנולוגיים. אורי, הסלולר עבד, התקשרו מקיבוץ למשרד של ביבי. וחוץ מזה, מה הבעיה? במקרה שאותי לימדו בטירונות, אם יש ספק, אז אין ספק. אז אתה מקפיץ את כל הכוחות, אתה מרים 50 מסוקים, אתה מרים 100 מל"טים, אתה שולח את כל האוגדות כוננות מהמפח"ש, ממזי, עם טורים משוריינים, גם מצוק העובדה. שולח פייפר שיספר לך מה קורה, זה הכל. כן. פייפר אחד שעולה להפיר. למה פייפר? יש כטב"מים. הכטב"ם רואה גרוע. מסוק משטרתי. מסוק משטרתי! היה, פחדו להרים מסוק מפחד. היה מסוק משטרתי. הפקח אוויר אמר לו אל תיכנס לשם. אל תיכנס, הם סירבו פקודה. פחדו שיפול מסוק כי זה יפגע בתודעה. יואב. יוני, אתה במלחמה. יפגע מסוק, סתם שישה. צריך לרצות. הם לא רצו. כל זה מוביל שהייתה קונספירציה. הם לא יוצאים מזה. לדעתי כן, אמרתי את זה כבר בדרך כדי... אתה לא יודע מה קורה, אתה בלחץ, תגייס מילואים, מה זאת אומרת? תגייס את כל הכוחות שיש לך. שאלת האמריקאים מה קורה. מה זאת אומרת? אתה לא יודע מה קורה, אתה יודע שקורה. למה לא הייתה תוכנית יום הדין? מה קורה אם הכל נופל? אם הצליחו לעבוד עליהם שעתיים שלוש, שלא באמת קורה, אם הצליחו להכניס להם מידע שגוי, אם הצליחו לתעתע בהם... במי? פסיכולוגית, ועזרו ל... במי תטעו? במקבלי ההחלטות בצבא. לגרום להם לחשוב שלא באמת קורה משהו גדול, ושתהיה פדיחה אם הם יגייסו צבא, וכל מיני דברים כאלה פסיכולוגיים, תעמולה פסיכולוגית, שהצליחו להזרים להם מידע באמצעים שיואב ופפקו בטח מבינים על מה אני מדבר, בעקבות מחקרים פסיכולוגיים על בני אדם ומפקדים וקבלת ההחלטות. אם עזרו לעזתים באותה רגע. סיפור על מרגל שבגללו בוטלו תוכניות... הנה, בבקשה. יש פה יד הגורל, קודם כל מעל... אני לא כל כך מאמין בסיפורי כיפה אדומה ושלגיה ואליבאבא. הביאו 100 משפטנים. אתה מכיר את הסיפור של 100 משפטנים? כן. אותם היה אפשר לגייס. הכל היה מתוכנן. אותם היה אפשר לגייס. להם היה אפשר להודיע שקורה משהו גדול. אותו דבר יכלת להרים פייפר. הם חלק מהקשר. פייפר. הם חלק מהקשר, ירון. אתה טוען שיש קשר, זה צריך להיות קשר שתיקה ברמות מפחידות. אין, זה ידלוף. זה ידלוף. הנה, זה דלף. זה דלף. זה מיד דלף. מה? תראה, הציבור עדיין אומר, כן, בסדר. הציבור יגיד הכל. אתה רוצה להגיד ש... והציבור גם אומר שניצחנו ביום הכיפורים. תשמע, אני מקשיב... הציבור אומר שחיסון הקורונה עובד. אני מקשיב הרבה גם לאבי וייס, ואני מאמין שחלק מכם גם כן, והוא זה שחושף מסמכים שמאוד מחזקים מהכיוון האזרחי, שבכלל כל המערכת נמצאת במלחמה פנימית, שבה יש כביכול איזושהי קבוצה שמנסה לתפוס אחיזה על המדינה ומנהל את העניינים. עוד אין לנו, זה לא אקדח המעשן, אין לנו את האחיזה הזאת שלא מצליחים לסובב את הספין עוד פעם. אתה מביא הוכחה ומצליחים לסובב את הספין, ואתה מביא הוכחה ומצליחים לסובב את הספין. לפי מה שעוקבים אחרי האולפן הפתוח של בראשי, כל המשפט הזה זה בדיחה. ברור. ועדיין, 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 זה ממשיך, ורוב הציבור מקבל מידע שעוד שנייה הוא מורשע. זה חלק מה... תראה, המשפט לדעתי, המשפט לכל הדברים האלה, זה חלק מהקשר. אז אנחנו במלחמה בין שתי צדדים? העולם הישן והעולם החדש? יש גיס חמישי.
גורם חדש שפועל נגדנו ולא נזהה אותו כרגע. אז הוא מנסה להשתלט על כל העולם, הוא גם במקביל משתלט על איראן ומנסה להפוך אותה להיות החברה של הגייס החמישי העתידי שהשתלט על ישראל. כן, בהחלט. אוקיי, אז הבנו את הסיטואציה. הבנו את הסיטואציה, יש פה החלפת כוחות, ואנחנו צריכים להגיד זין אתה וזין אתה, עכשיו אנחנו, זה הכל. נכון. לעצור את זה מפה, לעזור לצד הזה לעצור את זה מפה, לעזור לצד הזה לעצור את זה מפה, ולזכור שאנחנו, אנחנו קודם כל. ואז אפשר להתקדם. לענות לצד החדש, לעולם החדש שבא ומנסה לנהל מדינות אחרת, בבקשה, יש לך רעיונות חדשים, חלק אנחנו יכולים לקבל, חלק אנחנו לא מוכנים לקבל. והלאה, כי בלב ליבו של כל מלחמה, זה מי נגד מי ועל מה. אז כמה שהאויב הזה או הגייס החמישי הזה פחות מזדהה, יותר קל לו. ועכשיו אנחנו צריכים להפיין אותו, להגדיר אותו, להגיד לו, ברלה, צא החוצה. מודעות אויב, בדיוק. כן. ידידיי. כן, הרבה. יש לנו הרבה נושאים לדבר עליהם בעוד שבוע, וכיוון שהכל זורם, אז בעוד שבוע יהיו עוד הרבה דברים חדשים. נכון, אלכסנדר, וגם באוקראינה. דרך אגב, אלכסנדר, שכחתי לשאול אותך. ממש לפני שהתחלנו, ראיתי ברשת שאיזה ועידה הולכת להיות בין אוקראינה לבין רוסיה. אני צודק או לא צודק? זה הכל לא רציני. אבל דובר על איזה ועידה שזלנסקי כבר מארגן. זלנסקי ביקר בארצות הברית ומשך ממשלם המסים האמריקאי עוד 8 מיליארד דולר, בזמן שאין להם תקציב לסייע לקורבנות השיטפון אצלם. אז כל הוועידה הזאת זה הצגה כדי למשוך עוד ועוד כסף מאמריקאים לפני הבחירות. אבל מה זה הוועידה? ועידה שהשתתפו בה, גם פוטין השתתף בה? לא, לא, איזה פוטין. פוטין תחת צו מעצר בינלאומי. זה, זה, זה חרטה, זה אנשים, זה כמו, אני זוכר את עצמי לפני 25 שנה, מקשיב לחדשות, בוושינגטון נפגשו נציגינו עם נציגי אש"ף ונרשמה התקדמות במגעים. שמעתי נרשמה התקדמות במגעים פעם בשבוע במשך 4-5 שנים, ובסוף לא היה שום התקדמות משום המגעים. סתם חרטה, אנשים מריצים, מזיזים ניירות בשביל כסף. אפרופו ועידה, מחר נפתחת הוועידה של המכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן. מעניין איזה חידושים יהיו בה. אני מזכיר לכם שבוועידה שהייתה בדיוק לפני שנה ושבוע ושבועיים, התפאר אחד, לא זוכר איך קוראים לו, חליווה, שיש לו ספקות, אבל הוא בטוח שהבעיה שלנו זה בעיית האקלים. אז אני סוגר את ההקלטה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.